חיילי וחיילות צה"ל הגיבורים שנמצאים בחזית, זה נאום שאני מקדישה לכם. הבוקר מוקדם התקשרה אליי גיסתי אלישבע רז, אשתו של המ"פ יואל רז, אחי, שנמצא בח'אן יונס בלחימת גרילה קשה ומורכבת, והיא בכתה שהיא מתגעגעת לאחי מאוד. וגם אני מתגעגעת אליו מאוד ודואגת לכל מי שנמצא בחזית. אנחנו נמצאים פה ומתווכחים על שטויות, כל אחד גוזר לעצמו איזה קופון תהילה על איזה חוק לגמרי בסיסי שהיינו צריכים להעביר מזמן, וכל אחד רוצה מחיאות כפיים. לא מגיע לנו מחיאות כפיים, אמרתי את זה תמיד, אנחנו צריכים לחוקק פה חוקים טובים. אני פונה מכאן אלייך, אלישבע גיסתי, שקשה לי להגיע אלייך לנופים בשומרון, כי אני בעצמי מפחדת ממחבלים, ואני יודעת שביהודה ושומרון מסוכן מאוד לנסוע, ואנחנו לא מגיעים לעזור לך מספיק. ויואל אחי, אני יודעת שהוא חושב עלייך ועל הילדים ודואג, ומי עוזר, ובקניות ושבתות ותפילות, ועשרה ילדים, והוא בכלל, יש לו פטור ממילואים, הוא מתנדב, הוא אבא לעשרה ילדים, והוא מ"פ. כל יום אני אומרת תהילים, וקשה לי להחזיק את עצמי, ואני מבקשת מהשם, כי אני יודעת מה קורה בח'אן יונס, והיום הייתה הלווייתו של נריה שער מפלוגה ג', השם יקום דמו, אחי מ"פ של פלוגה א', וזה מרגיש לפעמים כמו רולטה, שאתה לא יודע במי זה יפגע, וכולם היו ילדינו, אחינו, בנינו, בעם ישראל. אני מבקשת, יואל אחי, תשמור על עצמך מאוד. אני יודעת שאתה תמיד אומר שאתה הולך בחזית, שצריך להסתכל בעיניים של האויב, ואתה אומר לי שלכל אחד יש את התפקיד שלו, ואני רוצה להיות ראויה לברכות שאתה מברך אותי תמיד. לפעול למען עם ישראל, להאמין בארץ ישראל השלמה, לזכור את מורשת אבותינו, לזכור שאנחנו בנחלת אבותינו. אתה כמפקד מוביל את החיילים שלך מתוך אמונה אדירה בצדקת הדרך. אני מתנצלת בשם כנסת ישראל על המריבות האינפנטיליות ועל הוויכוחים הפוליטיים חסרי הרמה, בעוד שחיילינו נמצאים בשטח אויב, בלחימת גרילה קשה, אין לכם מושג כמה קשה. לחומת גרילה, שהמחבלים מסתכלים בעיניים של החיילים שלנו, והחיילים שלנו יש אומץ בלתי רגיל. ויש כאן גיבורים וגיבורות אמיתיים, שהם ילדי ישראל, הילדים של הגיבורים ושל האבות, האחים והאחיות של הלוחמים, אמהות ואבות, ובעיקר, זה נאום שמוקדש לך, אלישבע גיסתי, ולכל נשות לוחמי המילואים שנמצאים בבית כבר למעלה מ-50 יום בלחימה רציפה, בלי יציאה הביתה, בלי טלפון, בלי קשר. השם, אני מבקשת ממך, הקדוש ברוך הוא, שנהיה ראויים להיות עם סגולה, שנחזיר לעצמנו את הכבוד שמגיע לעם היהודי בשם המורשת הקשה שלנו ובשם ההיסטוריה שהביאה אותנו עד הלום, בשם הזכויות הבסיסיות ביותר, ככתוב בתורתנו, שהביאו אותנו כאן לכנסת ישראל לשמש פה ושופר. מספיק כבר. מספיק עם המלחמות האינפנטיליות האלה. מספיק לחפש תהילה לכל פוליטיקאי ולחפש את מי או מה. הלוואי. בזכות חיילינו ומפקדנו הגיבורים. בזכותם, בזכות עוז רוחם, בעזרת השם, ננצח. אמן. אנא הצטרפו לתפילות, תחשבו על החיילים שלנו. באמת מתוך תקווה שנוכל לנצח, להרים את הראש כאן בכנסת ישראל. תודה רבה, השם ישמור על כל חיילינו, על כולם, על כולם, וישיבם לשלום. אמן ואמן, תודה רבה. חבר הכנסת רון כץ, בבקשה. חבר הכנסת רון כץ, בבקשה. איננו? פה. Fast and furious.